אני הולכת ללמד אתכם עכשיו איך אתם יכולים לרפא את עצמכם ואת התאים שלכם. לשם כך אנחנו צריכים שתהיו ברוגע, תמצאו איזשהו מקום שיהיה לכם נוח, ותתמקדו בדברים שלי, במה שאני אומרת. אתם יכולים לחזור על הסרטון הזה כדי לעשות את זה שוב ושוב ושוב, ואתם יכולים לעשות את זה בעצמכם. אז תשמרו ותמשיכו כשיהיה לכם את הפנאי. עכשיו, אם אתם כבר במקום נוח ואתם לגמרי פנויים, עדיף שתשימו אוזניות, כי אני צריכה לגמרי את התשומת לב ואת הפניות שלכם כרגע למה שאנחנו הולכים להגיד לגוף שלכם. וכל מה שאני הולכת להגיד, אתם הולכים לחזור על זה. אתם יכולים לחזור על זה בקול, או שאתם יכולים לחזור על זה בלב. עדיף שתחזרו על זה בקול. לקול יש את הוויברציה שלה, שזאת ויברציה חזקה ומשמעותית. אז ברגע שאתם נמצאים במקום נוח, אני רוצה שתתמקדו קודם כל באזור שאותו אתם רוצים לרפא. תתחילו להרגיש אותו, ממש להרגיש אותו. אם עכשיו אני אקח יד ואני אשים אותה לצורך העניין על המצח או על הראש, אני ארגיש את האזור הזה. אני רוצה שתרגישו את האזור הזה מבלי לגעת בו. תנסו רגע להרגיש את השיער שלכם. תנסו רגע להרגיש את הבטן או את האיברים בבטן או את הלב. אתם יכולים להרגיש את זה רק אחרי כמה דקות או כמה שניות של תשומת לב לאותו מקום. אם יש צורך, תעצרו רגע את הסרטון הזה, תנשמו עמוק כמה פעמים ותתמקדו אך ורק באזור שאותו אתם רוצים לרפא. אנחנו צריכים לכוון את כל התשומת לב ואת כל האנרגיה שלנו כרגע לאותו אזור. עכשיו, אחרי שאתם כבר מרגישים אותו, ואתם יודעים שיד זאת יד ורגל זה רגל, אתם מרגישים את החלק הספציפי הזה עכשיו בגוף שלכם, אתם מתחילים לדבר לתאים שלכם. וזה מה שאתם אומרים. התאים שלי מתחלקים באופן תקין ומושלם. התאים שלי, אתם יכולים להוסיף של אותו אזור, התאים של הבטן או התאים של הלב או התאים של יד, רגל, ראש, לא משנה מה. בואו ניקח דוגמה, יד. התאים של היד שלי בריאים לחלוטין עכשיו. התאים של היד מתחלקים באופן מושלם עכשיו. התאים של היד כרגע מחלימים ומתארים מהמקום הזה כל תא שהוא לא בריא, מזיק ולא רצוי במקום הזה. בגוף שלי אין מקום לתאים מזיקים. באזור הזה אין מקום לתאים שלא מתפקדים כרגיל. כל התאים בגוף שלי ובאזור הזה מתפקדים באופן מושלם. כל התאים בגוף ובאזור הזה מבריאים ומטהרים ממש עכשיו. הדיבור צריך להיות דיבור של פקודה, של הורדת הוראה, לא בקשה, לא תכנונים, הורדת הוראה. עכשיו אני מורידה הוראה לגוף שלי ולתאים שלי לתפקד בצורה המיטבית והמושלמת. עכשיו אני מורידה הוראה לגוף שלי ולתאים שלי לרפא את עצמם ולהביא את עצמם למצב אולטימטיבי בשביל התפקוד המלא והשלם שלי. עכשיו, תודה. זה הנוסח שצריך להיות עם הגוף שלכם. זה הנוסח שצריך להיות עם התאים שלכם, באופן יומיומי. זה לא מספיק לעשות את זה פעם אחת. וגם אם זה נשמע לכם מוזר, וגם אם זה נשמע כאילו אתם משחקים איזשהו משחק, אתם עדיין צריכים לעשות את זה. תעשו את זה פעם, פעמיים,
זה יראה לכם מוזר, בפעם השלישית והרביעית אתם כבר תתרגלו וזה כבר לא יראה מוזר. אתם צריכים לדבר עם עצמכם, אתם צריכים לדבר עם הגוף שלכם. אתם צריכים להוריד הוראה ברורה לגוף ולאזור שלכם, מה בדיוק אתם רוצים, מה בדיוק אתם מצפים. אתם פשוט שכחתם מי הבוס. אתם שכחתם שאתם אחראים על הגוף שלכם, שאתם אחראים על הריפוי שלכם, ונתתם את השליטה לכולם, חוץ ממי שצריך לתת. ועכשיו אתם מקבלים את השליטה הזאת בחזרה, ומשתמשים בה. תעשו את זה, זה ייקח זמן, אני כבר אומרת לכם, זה לא הוקוס פוקוס. זה יכול לקחת כמה ימים, אבל תרגישו את השיפור המיידי. ברגע שתתחילו לפקד על הגוף שלכם, כמו שאתם צריכים לעשות. אז אני מאחלת לכם המון הצלחה. אם אתם צריכים עוד עזרה, עוד הכוונה, בבקשה תרשמו לי בתגובות מה הרגשתם, אם זה עזר לכם, ואני פה בשבילכם.